אני שלמה לוי, יליד גרוזיניה, 1928. אנחנו ב-1938 עזבנו את גרוזיניה ובאנו לפרס, אחרי שאבא שלי הלך לבית סוהר 7 שנים ב-1936. אמא שלי ברחה מהגרוזיניה, באה לפרס, והגענו לפרס בטהרן. היינו בשכונה יהודים שגרנו שם, ואבא שלי, אחרי שנגמר לו בית סוהר ב-1943, הוא ברח מגרוזיניה, בא לפרס. ואחרי 4 חודשים הוא מצא את המשפחה, ואנחנו התאחדנו ביחד, והיינו ביחד. ואני שאלתי את אבא שלי, איך אנחנו יכולים לנסוע לארץ? והוא אמר לי שיש לו 2 אחים ואחות בארץ, בתל אביב. אז אמרתי לו, תבקש ויזה שישלחו שאנחנו ניסע לארץ. אז אמר בסדר, והוא ביקש את הוויזה. אחרי כמה חודשים קיבלנו את הוויזה, ואני והוא, אבא שלי, הלכנו לקונסוליה האנגלית, ביקשנו לנסוע לארץ. הם לא נתנו להיכנס לארץ, אמרו אסור לכם. זה לא מעניין אותנו ויזה, אי אפשר. ונשארנו בפרס. אני אחרי 4 חודשים אמרתי לאחי, בוא נברח מפרס וניסע לכיוון בגדד, לכיוון הארץ. הוא הסכים איתי, ועזבתי את ההורים שלי, וברחנו ב-1945 לכיוון בגדד. בדרכים עברנו צרות צרורות עד שהגענו לבגדד, ואנחנו חיינו עם הארמנים. איזה חודש ימים, אחרי חודש ימים התחלנו להמשיך לכיוון ירדן, והאנגלים תפסו אותנו שמה, ואמרו, איפה אתם הולכים? אמרנו שאנחנו הולכים לירדן. אמרו לו, אתם הולכים לישראל. אתם יהודים. אמרתי לו, אנחנו לא יהודים, אנחנו ארמנים. באו לבדוק אותנו עם הארמנים, והארמנים אמרו שהם ארמנים, שאנחנו דיברנו מאוד ארמני טוב. הם לא האמינו וזרקו אותנו לבית סוהר. היינו 3 חודשים בית סוהר, אני ואחי, ואחרי הבית סוהר שחררו אותנו, זרקו אותנו באבדן בפרס. באבדן באו 2 ישראלים ואמרו לנו, אתם מדברים עברית? אמרתי, אני מדבר עברית. ודיברתי איתו עברית, אמר בוא איתנו. לקחו אותנו לבית שלו והתרחצנו, שמו אותו על השולחן, אכלנו ושתינו ודיברנו קצת, ואמר לנו, אנחנו צריכים אתכם לעבוד איתנו, שאתם צריכים לנסוע לבגדד, להביא ילדים מבגדד לארץ, לכיוון בגדד, לבסרה, מבסרה לאבדן, ושמים אותם ברכבת ושולחים אותם לטהרן. משם אנחנו שולחים לארץ. העבודה שלי זה יהיה מבגדד לאבדן, דרך בסרה. 4 שנים הייתי שם,